שיר היפה. חלק א', פרק שלישי. הרעיון בגדול היה פשוט. האיש יעזור לה להוריד ממשקלה 20 קילו בחודש, בעוד היא תשעה כל אותו הזמן במצודה שלו. היא לא הייתה אמורה להעניק לאיש דבר בתמורה, וכמובן היא חופשייה לעזוב בכל שלב שתרצה בכך. אולם כל עוד היא נשארת במצודה, היא התחייבה למלא אחר מספר מצומצם למדי של כללים. עליהם הם שניהם הסכימו בשיחת הפליחה שהתקיימה בערב הגעתה של שיר על המצודה. כל חייה היא העמידה פנים שהיא מרוצה מהגוף שלה. היא נהגה תכופות לספר שמעולם לא הייתה תקופה בה לא הייתה מוקפת במחזרים. מה שאכן היה אמת. יש לה עיניים ענקיות, שפתיים בשרניות, ופנים שמנמנות שהרבה גברים משתגעים אחריהן. אבל בתוך תוכה היא תמיד רצתה לרזות. היא לא שאפה להיות רזה, והאמת תאמר שגם מינוס 20 קילוגרם לא יהפוך אותה לרזה ממש. אבל היא בהחלט פינטזה על לרזות, וקצת סלדה מעצמה בגלל חוסר יכולתה להשיג זאת. כשהתעוררה ארוחת הצהריים כבר חיכתה לה מוכנה. היא החליטה לאכול ארומה משום שלא היה לה כוח לחזור לחדר להתלבש, והאיש לא התנגד. היא ברכה על החלטתה במיוחד כשהוא הגיש לה קערה ענקית מלאה בכנפיים סלויות, הפעם מרוחות במיונז. היא אכלה בתאבתנות, כמעט בפרעות בידיים, בלי צורך להיזהר או לדאוג שלא לטנף את בגדיה, משימה שלא הייתה עומדת בה בכל מקרה. הפעם הוא לא היה צריך להזכיר לה לסיים את כל שיריות האור ולנקות את העצמות. שסיימה הכריחה אליו מאושרת צבעה מלאה במוטיבציה, עדיין באופוריה מהפעילות הגופנית המאומצת. לאן ממשיכים עכשיו? השעה רק ארבע, בוודאי יש עוד פעילויות היום. הציצים שלך מרוחים בשאריות, הוא ענה ברוגז. אין לי בעיה שתאכלי ארומה, אבל תישארי נקייה. את לא חיה. היא אספה את כל החתיכות הדביקות מהחזה שלה, הכניסה לפיה, לעשה ובלעה. לאחר מכן היא הרימה כל שעד אל פיה ולקיקה אותו ארוכות, מקפידה לעבור על כל מקום אליו בכלל להגיע כשסיימה, ירדה מהכיסא ואספה לתוך פיה את החתיכות שנפלו לרצפה. הוא לא ביקש את זה, אבל היה מרוצה מהיוזמה. כל הכבוד על השחייה היום, הצלחת מעל ומעבר. תודה. לא האמנתי שזה בכלל אפשרי, ענתה כשהיא מסמיקה. האמת שנתפוסה לגמרי. אני מקווה שאין עוד פעילות גופנית להיום. אין בתכנון, בואי נרד שוב למטה, נשחרר אותך קצת. הם ירדו שוב לקומת הבריכה ונכנסו לחדר חלחל שבמרכזו ג'קוזי רותח מבעבע. היא לקחה נשימה ארוכה ונכנסה פנימה. חום אדיר פשע באחת בכל גופה ומחק לדקה כל מחשבה ממוחה. לבסוף התאוששה ונזכרה להמשיך שוב לנשום. המים היו חמים בהרבה ממה שהתנסתה בעבר במתקנים דומים, אבל אחר כמה דקות היא התרגלה והתחילה לענות. היא עצמה עיניים והתמסרה לרעש העדין של הזרמים שליטפו את פני המים. הוא התיישב מאחוריה מחוץ לג'קוזי, לבוש בחולצה ובבגד ים, והכניס את רגליו למים, כורך אותן סביב פלג גופה העליון. כשגופו נצמד לגבה, הוא נשאר לשבת מאחוריה, כפות ידיו נחות על כתפיה, מסלקות מדי פעם קבוצת שיער רטובה מעל פניה. הוא לא הצליח להסיר את עיניו מהשדיים שצפו באיטיות. מזווית עיניו, הישר מעליה, הם נראו ענקיים אף יותר מהרגיל. המים מעניקים להם חיים של עצמם. הוא צפה מאופנת בשני הגושים העצומים צפים בכיוונים שונים ואקראיים, מכסים חלק נכבד משטח פני המים כולו. הוא עקב בסקרנות אחר השתנות גוון בשרה הבהיר, הרך, המתוק. כעבור 15 דקות אורה התחילה להדים. כשהאיש הרגיש שהיא מנסה לקום, חושבת לצאת החוצה, הוא נעץ בעדינות את אצבעותיו בשכמותיה והידק את רגליו סביבה. היא מיד הבינה בשחררה את גופה, עוצמת שוב את עיניה בלי לומר מילה. היא נשארה במים רותחים עוד 15 דקות, שאצבעות האיש קבורות בכתפיה. בדקות האחרונות הוא ראה אותה מתחילה להתנשם בכבדות ובמהירות מהפה בלבד, משרבבת את לשונה החוצה במאמץ עקר לקרר את פניה ואת גופה. בתום 30 דקות הוא עזר לה לצאת החוצה, והשכיב אותה על ספסל גדול שהיה בסמוך. הוא התבונן בשוכבת, מתנשמת כמעט מעולפת, ועם זאת לא מביאה שום טרוניה. היה אפשר לזהות על תבי פניה את המאבק הפנימי שניהלה בתוכה. מאבק בו הכריחה את עצמה כל הזמן להישאר בשליטה ולהישאר אופטימית. מאבק בו תמיד ניצחה. היא באמת הייתה משהו מיוחד, הוא לא זכר הצלחה כזו כבר ביום הראשון. הלוואי שתישאר עד הסוף. לאחר דקות על הספסל, כשהיא מתקררת מעט, היא נזכרת במגע ידיו של האיש שהיו נעוצות בבשרה רק מספר דקות קודם לכן. פעם ראשונה שהוא נגע בה בידיו, הזיכרון הופך אותה בבת אחת לחרמנית ומתחננת לאיש במבטים בלבד ללא מילה שיחדור אליה. לפי הכלים שהם קבעו, אסור לו במהלך התקופה איתו להציע לו יחסי מין מיוזמתה,
בכל צורה וסוג. גם אסור לה ליזום איתו יחסים פיזיים על ידי כל מעשה עקיף. לבסוף הוא מקים אותה מהספסל ומוביל אותה לחדר נוסף כשידו כרוכה סביב גופה האהום. התרגשות גואה בה. סוף סוף סקס. הם נכנסים יחד לחדר לח וקר אשר במרכזו בו ענק ועמוק. מלא במים קפואים. הוא מבקש ממנה להיכנס לתוך המים. היא מתקרבת לשפת הבור, מורידה את החלוק, אבל שוב ושוב לא מצליחה לעזור בקרבה את כוחות הנפש הדרושים לה כדי להיכנס למים הקפואים. לבסוף היא פורצת בבכי בעודה עומדת ערומה ליד בור המים. הוא מתקרב אליה, עוטף אותה במגבת, ומחבק אותה דקות ארוכות, מנגב בעדינות את עיניה. כשהיא נרגעת סוף סוף, הוא מסיר ממנה את המגבת, ובבת אחת דוחף אותה פנימה.